ברוכים הבאים לערוץ שלי, GenX Travel Vlogs. בערוץ שלי אני מעלה טיולים מארץ ובחול, וכבר שנתיים מאז תחילת הקורונה, שלא טסנו לחול, ועכשיו חשבתי שזה הזמן הכי מתאים לטוס. קיבלתי שחרור מהעבודה, והתחלתי לחפש יעד מתאים. התחלתי מאתר של רמזור של משרד הבריאות, לחפש יעד שמסומן בצהוב, עם רמת סיכון נמוכה, וללא צורך בבידוד בהגעה ליעד. בנוסף אני רוצה להמליץ לכם על אתר tripguard.com. כאן אפשר לבחור בעצם את מדינת המוצא שלנו שהיא ישראל, את הדרכון שאיתו אנחנו טסים, אם אנחנו מחוסנים או לא, ואת מדינת היעד. במקרה שלנו מלדיבים. ואנחנו רואים כאן שהמדינה פתוחה, אפשר לטוס אליה. אנחנו לא צריכים בידוד בהגעה, רק צריכים בידוד של 7 ימים בחזרה לארץ. בנוסף אפשר לראות פה שיש צורך בבדיקת PCR, יש צורך במסכות וכל המידע האחר שקשור למלונות, לתחבורה, למסעדות ועוד דברים נוספים. כל המידע הזה מגיע מאתרים רשמיים של אותה מדינה שאנחנו טסים אליה. המידע כאן הוא לא 100%, לכן תמיד צריך לבדוק מעבר, אבל המידע פה מאוד עדכני ומתעדכן כל כמה ימים, אז מאוד מומלץ. אחרי שבחרנו את היעד שלנו, שהוא המלדיבים, העדפנו לחפש חבילה שלמה שכוללת גם טיסה וגם מלון, כדי שיהיה לנו נציג לפנות אליו במקרה של בעיה. בדרך כזאת נתקלנו בחברה שקוראים לה קמינוס, ועשינו הזמנה דרכם. הנציג דאג לנו להביא לנו את כל הטפסים הנדרשים, ביניהם זה בדיקת PCR 72 שעות לפני ההמראה, טופס יציאה מהארץ שצריך למלא 24 שעות לפני הטיסה, וגם טופס הגעה למלדיבים. אותו יש למלא באתר בצורה מקוונת ולקבל ברקוד. את בדיקת הקורונה אנחנו נרשמנו באתר איכילוב ווייד לבדיקה, וזה מפנה אותנו לעשות בדיקה באחד האתרים של מד"א. המלצה נוספת היא להיכנס לעמוד של חו"ל זה כאן, ולהיכנס לרשימת תפוצה בטלגרם. הם שולחים עדכונים חמים על כל השינויים והגבלות במדינות שונות. אפשר גם לעקוב אחר מספר המאומתים של כל מדינה בגוגל כדי לראות מה המצב ביעד אליו אתם טסים. זהו חברים, מקווה שהמידע הזה היה שימושי. נתראה בסרטון הבא במלדיבים. יאללה ביי.